שכל התענוגות והשעשועים ומה שהיה להם, ובסוף הוא אומר להם, חזרו לכם אל האוצרות שלכם, שלכם, מה שאתם קוראים לזה אוצרות, כן, תחזרו לאוצרות שלכם, זה הכל מזויף. למה זה הכל מזויף? כי לקבצן הוא אמר, אתה תבוא איתי, ורק הקבצן חי חיים טובים באמת. מה הקבצן אמר להם? אמר להם שיהיה לכם חיים ארוכים, כמו שלי, הקבצן השני אמר שיהיה לכם חיים טובים. כי רק הקבצן, רק הוא, חי חיים טובים באמת. כל השאר זה סתם, זה רק נראה שהם חיים חיים טובים. אבל באמת זה לא, זה בדיוק כמו זה בדיוק כמו שהבת מלכה אמרה למשנה למלך, אמרה לו, המקום הזה הוא לא טוב, למרות שנראה שיש פה אוכל ומשרתים ושירים וכו' וכו', אבל המקום הזה הוא לא טוב אמיתי. ועכשיו בעצם יסופר פה העניין. עכשיו העניין, חלק ממהות העניין, זה בעצם הגדרת הזהות של האני של האדם. מה הכוונה? הקבצן העיוור, מה היה העניין של הקבצן העיוור? הקבצן העיוור פשוט הייתה לו הגדרת, הייתה לו חוויית אני יותר טובה משל כולם, יותר פנימית משל כולם. ובואו נקרא את הסיפור. אנו אמרו שכל אחד יספר מעשה ישנה, מה שהוא זוכר בזיכרון הראשון. מה הכוונה? אמרו, כל אחד יספר מה הדבר הכי ראשון שהוא זוכר אותו. היינו, מה שהוא זוכר מעין שהתחיל אצלו הזיכרון. כל אחד שספר מה הדבר הראשון שהוא זוכר, כמו מה הזיכרון הראשון שלך. עכשיו, וכולם התחילו לספר סיפורים. שבעצם, נגיד, אליסה בארץ הפלאות, שהשתנה הגוף שלה, והיא אמרה, מי אני? היא לא ידעה מי היא, כן? עכשיו, אז הרבה פעמים שואלים, אבל בכל זאת היא ידעה שהיא אותה אחת. למה? כי היה לה זיכרון, היא זכרה שהיא פעם הייתה מישהי אחרת. זאת אומרת, הזיכרון הוא בעצם החוויה שמחברת את הרצף של כל האירועים שמתרחשים עם האני של האדם. זאת אומרת, כשאדם זוכר את עצמו בגיל 10 נגיד, או בגיל 3, או בגיל שנה נגיד, הוא בעצם אומר אני. אבל למה זה אתה? זה לא אתה, אתה מישהו אחר. למה אתה מדבר על מישהו אחר שהיה בגיל שנה, אתה אומר זה אני? כי יש לך זיכרון, כי אתה חווה את מה שקרה אז. זאת אומרת, הזיכרון מחבר את רצף התודעה של האנשים. ואצל הקבצן העיוור, רצף התודעה שלו היה לפני שהוא היה. רצף התודעה שלו היה לפני הזמן, לפני המקום. זאת אומרת, רצף התודעה שלו היה מחובר לאלוהים בעצמו. כי אלוהים פירושו, מה זה אלוהים? אלוהים פירושו מה שיש לפני הגדרת האני. זאת אומרת, יש אני ולא אני, כאילו ברמת הנשמה, ויש מה יש לפני האני. לפני שיש אני ולא אני, מה יש לפני ולא אני? אם ניקח את כל התודעות בעולם, כולל אני וכולל כל מה שלא אני, ונחבר אותם לישות אחת, מה נקבל? נקבל דבר, לא מוגדר. אם ניקח את כל התודעות, את כל מה שהוא אני ואת כל מה שהוא לא אני, ונחבר אותו, האם זה יהיה אני? לא. האם זה יהיה לא אני? גם לא. אז מה זה יהיה? לא מוגדר, זה יהיה כלום. זה לא אני ולא לא אני. אם זה לא אני וזה לא לא אני, אז זה כלום. זה מה שנקרא, אני זוכר ולא כלום. זאת אומרת, הוא היה מחובר למה שהוא היה עוד לפני שהוא היה. בכל מקרה, אז עשו שם תחרות, ענו ואמרו שכל אחד יספר מעשה ישנה מה שהוא זוכר מזיכרון הראשון, והוא שם זקנים ונערים, והיו מכבדים את הזקן הגדול שביניהם שיספר בתחילה. עכשיו, זקן, מה הכוונה זקן? פה מדובר שהיו שם כמה זקנים. ומה הכוונה זקנים? זקנים הכוונה אנשים שנחשבים חשובים. רבי נחמן פה בעצם מסתבר איתך על החשיבות, איך שזה עובד. כי פה רבי נחמן בעצם מסביר שאלה שבעצם כיבדת אותם, שהם זקנים ושהם כאילו חכמים, הם הכי לא חכמים. והוא, שהוא הכי קבצן, הכי עיוור, הכי ינוק, כי פה בדיוק זה הפוך בכלל. פה יגידו, הוא צעיר, הוא לא מבין שום דבר. הוא דווקא, יש לו זיכרון יותר גדול משל כולם. זאת אומרת, רבי נחמן מנסה להראות לך איך העולם הזה הפוך. הכל פה הפוך. הקבצן הוא הכי עשיר. כי המדינה של העשירות נתנה אישור לקבצן אחרי שהוא חי חיים יותר טובים מהם. העיוור הוא בכלל לא עיוור, הוא רואה יותר טוב ממך. אתה עיוור, אז אתה לא אתה בחושך, לכן אתה חושב שהוא עיוור, כי הוא לא רואה את הטמטום שלך. אתה עיוור, אתה לא רואה את הטוב. כשיש טוב בעולם, אף אחד לא רואה את הטוב, ורק מישהו אחד רואה את הטוב, אז אומרים הוא עיוור, הוא לא רואה את הרע. לא, לא שהוא לא רואה את הרע, אתה עיוור ואתה לא רואה את הטוב, זה בכלל הפוך. ופה גם רבי נחמן מנסה להסביר לך את ההיפוך של הנושא של הזקנה והצעירות.
הוא אומר, אל תחשוב שאלה שנראים לך זקנים, אלה שנראים לך מה שכתוב, שאל זקניך ויאמרו לך, אל תחשוב שהזקנים האלה הם כל כך רחמים, כי הזקנים האלה הם מפערים מדעת. הזקנים הם מה שנקרא זקנים בסדרה אחרה, הם זקנים בגיל, אבל בשכל הם לא זקנים, הם מאוד זקנים, זאת אומרת, הם לא באמת צעירים, הם לא צעירים, כמו הקבצן שאמר, אני עוד לא נולדתי, הם זקנים, הם חיים בתוך ממד הזמן, בתוך... כמו נגיד, לדוגמה, נגיד יש רבנים גדולים שהם שומחים אותם, תראה כמה הוא יודע, תראה כמה הוא למד. זה ביזוי, זה גנות. למה זה גנות? כי זה כאילו, תראה כמה טיפש הוא. הוא כל כך הרבה שנים למד, והוא עדיין נשאר בטיפשות שלו, הוא עדיין חושב שהתורה נכונה. כאילו זה ביזוי בכלל. זה כמו נגיד, לדוגמה, נגיד העם היהודי משבחים, תראה כמה זמן העם היהודי קיים. תראה איך הוא שרד. אבל גם הג'וקים שורדים הרבה זמן. למה? כי הם חיה כל כך נחותה שהיא שורדת הרבה זמן. כמו נגיד לדוגמה, משוגעים בבית משוגעים, נגיד שיש משוגעים בבית משוגעים ובא רופא לרפא אותם. אז הרופא מתחיל לרפא אותם. מי נשאר אחרון בבית המשוגעים? הכי חכם או הכי טיפש? הכי טיפש, זה שלא הצליח לצאת מהבית משוגעים, הוא בעצם הכי טיפש. עכשיו, היהודים אומרים, תראה, התורה שלנו שרדה המון זמן. למה שרד המון זמן? כי אתה כל כך טיפש, שלא הבנת שאתה טוען, לכן שרדת כל כך המון זמן. זה בדיוק הפוך, הזקנה שלך היא לא מעידה על חוכמה, הזקנה מעידה על טמטום. זה שאתה המון זמן נשאר עם ה... זה שהתורה שלך היא לא השתנתה 3,000 שנה, אז זה אומר שאתה טיפש מאוד גדול, כי המשוגע בבית המשוגעים גם הם לא משתנה. הוא, ככל שאתה יותר טיפש, כך אתה פחות משתנה. ובעצם פה רבי נחמן הופך את הנושא של הזקנים ושל הצעירים, בדיוק הופך את הנושא. והיו מכבדים את הזקן הגדול שביניהם שיספר בתחילה, ואז אמרו, בוא נלך לרב הגדול ביותר, בוא שיספר לנו מה הוא זוכר. ענה ואמר, מה אספר לכם? אני זוכר גם כשחתכו את התפוח מהענף. אני זוכר שחתכו את התפוח מהענף. ולא ידע שום אחד מה הוא אומר. אף אחד לא הבין מה הוא אומר. היו שם חכמים ואמרו, בוודאי, זאת היא מעשה ישנה מאוד. וזאת היא מעשה ישנה מאוד. עכשיו כמובן שהחכמים האלה לא באמת היו חכמים. כי הם אומרים, זאת היא מעשה ישנה מאוד. זה נקרא מעשה ישנה מאוד. הוא עדיין חשב שהוא זה הגוף שלו. מה זה נקרא? אני זוכר שחתכו את התפוח מהענף. הכוונה הוא זוכר שחתכו את חבל הטבור. תכף יוסבר פה הפירוש. עכשיו, היו שם חכמים, ואמרו בוודאי, זאת היא מעשה ישנה מאוד. עכשיו, מה זאת אומרת, היו שם חכמים? הכוונה, היו שם אנשים שנחשבים לחכמים, לא באמת חכמים, למה לא באמת חכמים? כי הכסיל הזה שאמר, אני זוכר שחתכו את התפוח מהענף, הוא פסיכי, למה הוא פסיכי? כי הוא הזדהה עם הגוף שלו, הוא עדיין חשב שהוא זה הגוף שלו. זה הכל הגדרת הזהות העצמית, עם מי אתה מזדהה, מה אתה זוכר, מה הזיכרון הראשון שלך. ואמרו, בוודאי זאת מעשה ישנה מאוד, וכיבדו את השני שספר, אז אמרו לשני לספר הטענה השני שלא היה זקן כמו הראשון, זאת מעשה ישנה? זה סיפור ישן? זאת המעשה, אני זוכר גם כן, אבל אני זוכר גם כן כשהיה הנר דולק. ענו ואמרו שם, זאת מעשה ביותר, שנה ביותר מהראשונה. הפלא אצלם, שזה השני שהוא יניק מהראשון, שהוא צייר יותר מהראשון וזוכר מעשה ישנה יותר מהראשון. זאת אומרת, השני סיפר שהוא זוכר משהו יותר לפני, תכף יסברו כל העניינים. אבל מה שרבי נחמן פה מחדד עוד פעם, תבין, שים לב לפלא, שככל שהוא היה יותר צעיר, ככה בעצם הוא היה יותר זקן אמיתי, בעצם הוא זכר יותר, הוא הבין יותר. ככל שאתה יותר בהתחדשות, ככה אתה... מחובר יותר לנקודת ההתחלה. וקיבלו את השלישי שספר, ענה השלישי ואמר שהיה צעיר עוד יותר. אני זוכר כשהתחיל בניין הפרי, דהיינו כשהתחיל להתרקם הפרי, ענו ואמרו, זאת מעשה שנה ביותר. הרביעי שהיה עוד יותר צעיר אמר, אני זוכר גם כשהוליכו את הגרעין לנטוע את הפרי. החמישי שהיה עוד יותר צעיר אמר, אני זוכר את החכמים שלא חושבים ממציאים את הגרעין. ענה השישי שהיה עוד יותר צעיר, שהוא זוכר את הטעם של הפרי קודם שנכנס הטעם בתוך הפרי. השביעי אמר שהוא זוכר גם את הריח של הפרי, קודם שנכנס לפרי. השמיני אמר שהוא זוכר את המראה של הפרי, לפני שנמשך אל הפרי. ואני, היינו הקבצן העיוור, אני הייתי אז תינוק לגמרי, ממש תינוק כזה, ילד קטן, מה הוא מבין? חוכמת הילד בזויה, מה הילד הזה מבין? הוא לא משום דבר. והייתי גם כן שם, ועניתי ואמרתי להם, אני זוכר את כל המעשיות האלה, ואני זוכר ולא כלום, ואני זוכר שום דבר. ענו ואמרו, זאת מעשה ישנה מאוד יותר מכולה. נאמר להם, אני זוכר
את מה שהיה לפני כל מה שהיה. זה כמו אנשים, והיה חידוש גדול אצלם שהתינוק זוכר יותר מכולי העם. עכשיו שימו לב לעניין, זה כמו אנשים, נגיד בימינו אנו, שעושים שחזור גלגולים. מה היית בגלגול הקודם? מה, ונניח, למה עושים שחזור גלגולים? לדעת, אני רוצה לדעת מה הייתי, ומה היית בגלגול לפניו, ומה היית בגלגול לפני 10,000 שנה, ומה היית בגלגול לפני מיליון שנה. אבל אף אחד לא יכול לדעת מה היית לפני שהיית. נניח שעכשיו יעשו לך שחזור גלגולים והגיעו לגלגול הראשון. אוקיי, ומה היית לפני כן? זה לא נגמר אף פעם, אין לזה שום משמעות לסיפור השחזור הגלגולים הזה. השחזור גלגולים האמיתי זה שתבין מי אתה באמת, שתבין מה היית לפני מי שהיית, הבן מלך שירד במלוכה, גם הוא עשה שחזור הגלגולים. אבל שחזור הגלגולים האמיתי פירושו, שתבין שאתה המלך, זה נקרא שחזור גלגולים, שתחזור למה שהיית לפני, שתחזור למה שרבי נחמן אומר, האהבה שבדעת, שתאהב את עצמך עם הבריאה, כפי שהבורא אהב את הבריאה לפני שהוא ברא אותה. זה נקרא שחזור גלגולים. שאתה תצליח להתחבר למציאות, מהפרספקטיבה של לפני שהיה משהו בכלל. זה שחזור גלגולים אמיתי. זה נקרא, אני זוכר עליו כלום. מה הכוונה אני זוכר עליו כלום? אני זוכר את מה שהיה עוד לפני שהייתי מוגדר בכלל. זה נקרא, אני זוכר עליו כלום. והיה חידוש גדול אצלם שהתינוק זוכר אותם לכולם. רבי נחמן פה מחדד ואומר את החידוש הגדול שהתינוק זוכר אותם לכולם. כי יש, תמיד אומרים, אנחנו, היהודים, יש לנו כבר דרך 3,000 שנה. רבי נחמן בא ואומר, אני מוליך אותם בדרך חדשה. ואז מזלזלים, אומרים, זה דרך חדשה וכו' וכו'. ואין מזה כל מיני פירושים, אוקיי? אבל בשורה התחתונה, זה שמישהו זקן, זה שהוא הולך בדרך הזאת 3,000 שנה, זה לא מה שדרך הזאת נכונה. יכול להיות שהוא כבר 3,000 שנה עושה את אותו טעות. הוא משובש, הוא 3,000 שנה תוכן מים, והוא כל כך טיפש שהוא 3,000 שנה עוד לא קלט שהוא תוכן מים. אבל דווקא החידוש, דווקא ההוא, שאומר לך הפוך בכלל, יכול להיות, לא מוכרח, אבל צריך לבדוק את זה. אבל יכול להיות שהוא זוכר יותר מכולם, שהוא מוליך אותך בדרך הראשונה, ראשונה, ראשונה, ראשונה. בדרך שלפני כל הדרכים. מה זה דרך שלפני כל הדרכים? בדרך של האין סוף, בדרך שלפני הצמצומים, בשכל שלפני...